הרחובות המרכזיים של בני ברק היו אתמול חסומים בעקבות מפגן מחאה ותמיכה של אלפים רבים מחסידי גור ברבא מאדמור. אנא קוראים לאותם אנשים, אנא, הפסיקו את מעשייכם, אל תפגעו בסוידס החינים ודלתייק דוישייליון. חסידות גור היא הקהילה החסידית הגדולה בישראל, המונה למעלה מ-10,000 משפחות. לפני כשנתיים, בן דודו של האדמור, הרב שאול אלתר, פרש מהקהילה ופתח מוסדות עצמאיים. לטענת חסידיו, הקהילה מונה כיום מאות משפחות. המאבק הזה הגיע בעבר גם לאלימות. לטענת חסידי גור, אחד הפורשים אף ניסה בעבר להיכנס לחדרו של האדמור עם מצלמה נסתרת כדי לצלמו ונבלם על ידי החסידים. החסיד הפורש טוען מצידו שבא להתברך מהאדמור ונבלם באלימות על ידי החסידים. מה שהוציא את חסידי גור הפעם להפגין היא תביעה שהגיש אחד החסידים שפרש מחסידות גור נגד בנו של האדמור רב שלמה צבי אלתר ונגד שורה של רבנים בכירים בטענה להסתה נגדו מצד החסידות. אותם אנשי הקבוצה מנסים לפגוע בהם ברבו סייני, אנשי הקבוצה מנסים לעקור, להחליש ולקרקע את ההיסטוריה שהם נתנו בכולנו. למעלה משנתיים ששרתי והצעקות באותם אנשים מתוך לצוליס וקריריס. שבירת כל הגבולות של טוירה של חסידיש, אבל חזק, חזק ונתחזק. בצד חריג התייצבו בני האדמור יחד עם בחירי הרבנים בחסידות בבית המשפט המחוזי בתל אביב כדי לתמוך בבן האדמור שחויב להתייצב בבית המשפט. זה התפקיד שלנו, יהודי מלכלוכס. הכאב הגדול הוא שהנוער שלנו כבר לשבת וללמוד לעסוק בטוירה, שזה הדרך שלנו. עסוקים בעל כורחום, הם לא רוצים לעסוק בזה. לטענת החסידים הפורשים יש להם היתר רבני לפנות לבית המשפט. מבחינת רבני החסידות, המקום לדון בזה זה בית דין, וזימון בנו של האדמור לבית המשפט הוא קו אדום. כי הוא עולם לא היה קיים, ומחדים שתראים לפתור בעיה, אפשר לפתור אותם בבית דין, צריכים דווקא לבית משפט. זה עצמו הכי ליישם. מאבקי החסידים לא נראים לקראת סיום, להפך, מיום ליום זה הולך ומתגבר, אך כעת הצדדים יצטרכו להתעצב בבתי המשפט, ועדיין לא בטוח שהשופטים הם אלה שירגיעו את הרוחות.